לכולם, איזה כיף להיות פה. אז אני גל. האמת שאני מאוד מתרגש להיות פה, לראות את כל האנשים המדהימים האלה, את כל המרצים המדהימים האלה שהגיעו לפה. זה כבוד גדול וכיף להיות פה. אז אני גל, בן 36, מאוסטין, טקסס. אני אדבר קצת עליי, קצת על איך הגעתי לתחום הזה של ההולסלינג והבר. אבל לפני הכל קצת על עצמי. אז לפני שנה וחצי בערך עברתי לאוסטין, טקסס, מתל אביב. האמת שזה קצת מוזר להגיד אוסטין, טקסס, כי כל החיים שלי גרתי בתל אביב, רק במקום הזה, לדעתי הייתי באיזה 5 הופעות של שחר חסון, אז זה מדהים להיות פה. אז לפני שנה וחצי עשינו את המעבר, אני ואשתי, ואדם הקטן החמוד שבן שנה עכשיו, והחלטנו לעבור. אגיד לכם את האמת, זה היה תקופה לא פשוטה. חצי שנה לפני המעבר, התחלתי ללמוד ולעשות הכל כדי להגיע למצב שאני מגיע לאוסטין, טקסס, ומתחיל להתעסק בדבר הזה שכל הזמן חלמתי עליו, וזה נדלן בארצות הברית. היה לי קצת רקע וניסיון בנדלן בארץ, הייתי מנהל מחירות בחברה בשם גינדי, למי שמכיר, אבל את הדבר הזה של נדלן בארצות הברית שכל כך רציתי לעשות, עוד לא עשיתי. ואז בחצי שנה הזאת של ההכנה, קראתי כל ספר אפשרי על נדלן, שמעתי כל פודקאסט, עשיתי קורסים, התייעצתי עם אנשים, עשיתי כל מה שאני יכול כדי להגיע לארצות הברית ופשוט להתחיל לעשות. יש איזה ספר שנקרא The One Thing, אני לא יודע אם קראתם אותו, שמעתם עליו, שאומר דבר מאוד פשוט. מה הדבר היחיד הזה שברגע שתעשה אותו כל השאר יהיה לא רלוונטי? ובשבילי הדבר היחיד הזה היה קודם כל לקנות את הנכס הראשון. משם האמנתי שאני אתחיל להתגלגל. ואז נחתי באוסטין, טקסס, מקום מדהים אגב, מאוד ממליץ להגיע לשם, והתחלתי לראות בתים, ולראות בתים, ולראות בתים מתווכים, מהולסלרים, שעוד מעט נדבר בכלל מה זה אומר המילה הזאת, הולסלר. שום דבר לא הסתדר, המחירים היו מאוד גבוהים. למי שקצת מכיר את עולם התשואות, מה שנקרא קאפרייט, תשואה נקייה, הייתה מאוד נמוכה באוסטין, טקסס. משהו מאוד דומה לתל אביב. עכשיו, אוסטין זה מקום מדהים. הרבה אפרישיישן, כולם עוברים, חברות הייטק, באמת עיר בצמיחה מטורפת. אבל במודל העסקי שלי, שמתבסס מאוד על ספר אחר שאני מאוד אוהב, שנקרא אבא עשיר אבא עני, למי שקרא, אני רציתי תזרים מזומנים, אוקיי? שבעצם יממן לי את החיים שלי, מה שנקרא חופש כלכלי. רציתי נכסים, לקנות נכסים, שבסופו של דבר אני אקבל מהם cash flow, תזרים מזומנים, ויממנו לי את החיים. ובאוסטין, טקסס זה פשוט לא קרה. כמה שניסיתי זה לא קרה. ברשות אשתי לקחתי טיסה 3 שבועות לג'קסון לפלורידה, שם השותף שלי איתי, שבמקרה פה, איתי, תרים את היד, חמוד, עבד שם כבר כמה שנים לפני זה, ועשה שם עבודה מדהימה, תפסתי טיסה 3 שבועות, אמרתי בוא נגיע לג'קסון לפלורידה, אולי שם תבוא הבשורה. וגם שם ראיתי נכסים, וראיתי נכסים, וראיתי נכסים עם מתווכים, לא, אולי 70 נכסים, באמת, אולי 75. אבל עוד פעם, זה היה בתקופה, למי שזוכר, לפני שנה וחצי, התחילה הקורונה, הקורונה הייתה אז בשיא, הריבית הייתה מאוד נמוכה, והמחירים התחילו לעלות. והשוק היה במצב שנקרא סלרס מרקט. מה זאת אומרת? כל מוכר הרגיש שיש לו את כדור הבדולח, כדור הזהב, או איזה כדור שתרצו, והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ושוב, ולא הסתדר לי, המחירים היו מן הסתם יותר נמוכים, אבל אני לא רציתי לקנות במחיר שוק. אני רציתי לעשות עסקה, ולא מצאתי. ואז קרה איזה משהו שקצת שינה את התמונה. חבר של חבר רצה למכור בית, אוקיי? והוא רצה 75,000 דולר עבור הבית הזה. אני בחישובים שקצת עשיתי וקצת הבנתי נדלן, אמרתי, וואלה, הבית הזה שווה 120,000 דולר. שווה. מה שהוא כן רצה זה כסף מזומן ומהר, אוקיי? תוך שבועיים הוא רצה לסגור. אוקיי, היה לי את הכסף, במקרה היה לי 75,000 דולר, לא באתי 100 דולר מהבית, כמו הרבה סיפורים שאני שומע פה, באתי 100 דולר, היום אני מיליארדר, לא, באתי עם קצת כסף, והיה לי 75,000 דולר, ורכשתי את הבית. ואז אמרתי, רגע, הייתה פה עסקה. אחרי, אגב, חצי שנה עשיתי refinance, זאת אומרת, הלכתי לבנק, הבנק שלח שמי, והעריך אותו ב-174,000 דולר. אני תוך כדי תנועה, שיפצתי ב-15,000 דולר, הזכרתי את הבית כבר ב-1,200 דולר,
אגב, היום הוא מוזכר ב-$1,300, בית מדהים, 2,000 סקוור פוט, דאבל אט, אחלה סוחרת, היא כבר שנה שנייה שם, ואז זה גרם לי לחשוב איך אני עושה את זה באמת בסקייל, ושזה לא תהיה עסקה חד פעמית, כי עסקאות חד פעמיות יש הרבה. וזה הביא אותי לדבר על מה שניכנס אליו קצת היום, על הולסלינג, בר, על מה זה בכלל בר, מה זה הולסלינג ומה הקשר לבר, איך מגיעים מהולסלינג, הכלי הזה, לחופש כלכלי באמצעות בר, ננתח עסקאות אמיתיות מהשטח שעשינו בשנה האחרונה, ואם אין לנו זמן, כנראה שלא, כי יש רק עוד 23 דקות, נענה קצת על שאלות. אז מה זה בכלל אומר בר? Buy, Rehab, Rent, Refinance, Repeat. כמו המילים שאתם שומעות, Buy, אנחנו רוצים לקנות נכס, כמו שגידון עושה פה באוקשנים, אנחנו נרצה לקנות אותו מתחת למחיר השוק, אוקיי? לא נרצה נכס במחיר השוק, נרצה לקנות אותו מתחת למחיר השוק. אחרי זה נרצה לשפץ אותו, להוסיף לו ערך, להעלות את הערך של הנכס, אוקיי? נרצה להזכיר אותו נכון, למצוא דייר טוב, שישאר בנכס לאורך זמן, ולא איזה מישהו שיערוס לנו את הנכס, ואז נפסיד הרבה חודשי שכירות. בסופו של דבר, נרצה לקחת מימון, ללכת לבנק, כמו בדוגמה שדיברנו, בנכס הראשון שקנינו, ללכת לבנק, שהבנק יעריך את זה מעל מה שאנחנו מושקעים בנכס, ואז פשוט repeat the process, buy, rehab, rent, refinance, ו... איתי? ריפיט, לקח לו הרבה זמן להגיד את המילה הזאת. כן. בקיצור, באמת שזה לא מסובך, כן, מאוד מאוד חשוב, זה אנשי המקצוע. אני אתן לכם דוגמה קצרה, אפשר גם הדוגמה שתיארתי, הנכס הראשון שקניתי, אבל נכס שאנחנו יכולים לקנות ב-$100,000, לשפץ אותו בעוד $40,000, יהיה לנו הוצאות סגירה של $10,000, בארצות הברית בשונה מארץ יש טייטל קמפני, יש שם עוד הוצאות סגירה, אנחנו נהיה all in בעסקה ב-$150,000, נזכיר את הנכס ב-$2,000, נלך לבנק או למלווה הפרטי, שעוד מעט גם נדבר על כמות המלווים שיש בארצות הברית, נגיד לו בנק חביב, שלח שמי, הבנק שולח שמי, השמי אומר, וואלה, הנכס שווה $200,000, ואז הבנק נותן לך משהו שנקרא loan to value, אוקיי? Okay, אני כאזרח אמריקאי יכול לקבל 75% loan to value, ה-value $200,000, אני מקבל את כל $150,000 שהשקעתי חזרה, כמה כסף יש לי בעסקה? אפס. אפס. למה יש לי אפס? לא, הכל בסדר, לוקח זמן, אבל אנחנו נכנסים לזה. יש לי אפס כי הבנק העריך את זה ב-200, הביא לי 75% לפי ה-200, זאת אומרת שאני 0% בעסקה, 0 כסף בעסקה, אני ממשיך לקבל תזרים מזומנים, אוקיי? זה אומר שהתשואה שלי היא אינסופית, ובאמת, באמת שאפשר לעשות את זה. אנחנו בשנה האחרונה רכשנו ככה 100 נכסים, ואנחנו לא מדעני אטום. באמת, לא נראים ככה גם, אבל בלי קשר, באמת שכל אחד יכול לעשות את זה, זה אפשרי, פשוט צריך לעשות. יש משהו שלמדתי מאיתי, באמת שותף שלי, גם חבר שלי מגיל 8, זה פשוט לעשות. איתי לא חושב, הוא עושה. וזה הדבר הכי חשוב, אנחנו יכולים לעשות החקירות, אנליסיס, פרליסיס למי שמכיר, ולחפור ולחפור ולחפור, ושום דבר לא יצא. יש לי הרבה חברים שהם בתחום המחשוב, בהייטק, והבעיה הכי גדולה שלהם, ותמיד מתייעצים איתי, שהם פשוט לא עושים. הם מדברים על זה ומנתחים ומנתחים ומנתחים, ושום דבר לא קורה. אז ההמלצה הכי טובה שלי אליכם, קודם כל, תעשו. צריך לחקור, צריך לנתח, אבל הכי חשוב לעשות. מי שלא יעשה, לא יצליח. אז איך עושים את זה, ומי האנשים שאנחנו צריכים בשביל לעשות את הבר הזה? אז קודם כל, כדי לקנות, אנחנו צריכים, אתם שומעים אותי? אנחנו צריכים או מתווכים, או הולסלרים, שאני עוד מעט אדבר בכלל מה זה אומר, או שאנחנו יכולים להיות ההולסלרים, אוקיי? עכשיו, תחשבו שאנחנו באים היום למתווך, הוא מראה לנו הרבה מאוד עסקאות. יכולה להיות גם עסקה שהיא מתחת למחיר שוק, אנחנו כן צריכים לראות הרבה מאוד עסקאות, כי עסקאות של מתווכים בדרך כלל יהיו במרקט. אחרי זה, אנחנו משפצים את זה, אז אנחנו צריכים קבלן טוב, אוקיי? אם לא יהיה לנו קבלן טוב ונעשה עבודה לא טובה, ומי שמכיר את התחום וקצת יתעסק בשיפוצים, יש הרבה מאוד קבלנים לא טובים, שיעשו לנו נזק בנכס, יעלמו, אז כן אנחנו צריכים קבלן טוב. אנחנו צריכים פרופרטי מנג'מנט טוב. פרופרטי מנג'מנט יזכירו את הנכס, יעשו סקרינינג טוב לנכס, לדייר.
יכניסו דייר שיכול להיות שם לאורך זמן ולא יהרוס לנו את הנכס. אז מאוד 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 חשוב לקחת פרופרטי מנג'מנט טוב, ובסוף אנחנו צריכים מלווה. עכשיו, בשונה מהארץ, בארצות הברית יש מעל 8,000 בנקים, בארץ יש איזה 6, בנק לאומי, פועלים, דיסקונט, איגוד, כל זה. בארצות הברית יש מעל 8,000 בנקים, חלק בנקים גדולים, חלק בנקים קטנים. יש אין ספור מלווים פרטיים, שנקרא private lenders, hard money lenders. אני האמת שהייתי, כשהגעתי והתעסקתי בנדלן בישראל, הגעתי לארצות הברית, הייתי באלם. באמת, כל אחד מלווה. עכשיו, יש טובים יותר ויש טובים פחות. איך אנחנו בכלל מוצאים את האנשים האלה ויודעים שהם טובים? אז עוד פעם, זה לא כזה מסובך. בעולם של היום יש לנו את כל הרשתות החברתיות, יש לנו גוגל, יש לנו פייסבוק, יש את הקבוצה המדהימה הזאת שליאור הקים, נדלן ולעניין. תבינו שיש שם 12,000 אנשים, בעוד רשימת תפוצה של כמה, 40,000 איש, אבל 12,000 אנשים רק בקבוצה הזאת שמתעסקים בנדלן. אני אספר לכם סיפור אישי, אני מתעסק בנדלן בג'קסון ופלורידה, כרגע רק בג'קסון ופלורידה, ואנחנו רוצים לפתוח עוד שוק בקליבלנד אוהיו. לפני חודש לקחתי טיסה, ראינו כמה עסקאות, לא הכרתי אף אחד, לא הכרתי אף אחד. פשוט שלחתי בפייסבוק, בנדלן ולעניין, הודעה, אני מחפש אנשים, ויש פה הרבה אנשים שנפגשתי איתם כנראה שהיו בקליבלנד, אני מחפש אנשים שמתעסקים בנדלן בקליבלנד אוהיו, קבלנים, מתווכים, פרופרטי מנג'מנטס, כל מי שאני יכול להיפגש איתו, אני רוצה להיפגש איתו. עכשיו, איך אני יודע שהאנשים האלה טובים? פשוט מאוד, אני עושה הצלבות. אז אני אשאל את אורלי שמתעסקת בקליבלנד, מי ממליצה, אני אשאל את דימה, אני אשאל את דניאל, אני אשאל, הרבה אנשים שאני שואל אני אפילו לא מכיר. אבל ברגע שעשרה אנשים יגידו לי, תקשיב, הבחור הזה מדהים, כנראה שהוא לא יהיה גרוע. ברגע ששלושה יגידו לי, הבחור הזה, אל תתקרב אליו, אני לא אפגש איתו. אז זה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. כן, עדיף להיפגש, עדיף לדבר, עדיף לשאול, עדיף להתייעץ, אבל באמת, באמת שזה אפשרי, ואפשר למצוא את אנשי המקצוע. אז האם כל הסיפור הזה של הבר הזה, הבי-אר-אר-אר-אר-אר, אפשרי בכל שוק? לא, הוא לא אפשרי בכל שוק. תחשבו אפילו על ישראל, תחשבו על תל אביב. במקום שהתשואה היא מאוד נמוכה, ובתל אביב אנחנו נעים באזור ה-2.5%, מה שיקרה, שבמידה ונמצא נכס הרבה מתחת למחיר שוק, שזה כמעט בלתי אפשרי, קחו לדוגמה נכס מחסן בתל אביב ב-4 מיליון שקל, אם אנחנו נרצה לקבל עליו את כל הכסף חזרה, מה שיקרה זה דבר מאוד פשוט, אנחנו נהיה בתזרים שלילי, אוקיי? אנחנו נהיה בתזרים שלילי. עכשיו, יש אנשים אולי שזה סבבה להם, לבנות על אפרישיישן, שהשוק יעלה, אולי לעשות את האקזיט. אני למדתי משהו מאוד מאוד פשוט, אני יודע מה אני יודע, ומה שאני לא יודע, אני לא בונה עליו, ואני לא בונה על חלומות. אני יודע מה התזרים החודשי שלי, אם ההכנסות שלי, הסחירות, יותר גדולות מההוצאות שלי, שבארצות הברית הן גדולות, יש לנו את הפרופרטי טקס, יש לנו את האינשורנס, בארצות הברית הפרופרטי טקס הוא אחוז מהערך של הנכס, זה מאוד גבוה. באוסטין לצורך העניין זה 2.3%, יכול להיות גם $20,000 בשנה. אז יש לנו את הפרופרטי, טקסט האינשורנס, את כל הקאפקס, בלטאמים, וקנסי, כל מה ששמעתם פה בהרצאות האחרות. בנוסף יש לנו את ההלוואה, כל ההוצאות האלה אנחנו רוצים שיהיו יותר קטנות מההכנסות. כי אם נביא עסקה מדהימה, אבל נצטרך להיות בתזרים שלילי של $3,000 בחודש, אולי יש חלק שיכולים לעשות את זה. אני לא יכול לעשות את זה ואני גם לא רוצה לעשות את זה. אני רוצה להיות בתזרים חיובי, שהתזרים החיובי הזה עם הזמן יממן לי את החיים שאני רוצה לחיות. וזה מבחינתי חופש כלכלי. אחרי זה אני אמשיך להתעסק בנדלן, או שאני ממשיך כבר להתעסק בנדלן, אבל אני עושה את זה מבחירה ולא מהתחייבות. מה השווקים הכי טובים לבר הזה? אז השווקים הכי טובים, לפחות שאני משקיע בהם ורוצה להשקיע בהם, זה שווקים קודם כל שיש לנו את כל אנשי המקצוע שאנחנו רוצים אחרי שעשינו את הבדיקות. הדבר השני המאוד חשוב, כמו שאמרנו, זה תשואה. שווקים שהקאפ רייט, התשואה הנקייה בהם היא גבוהה. אוקיי? ואנחנו גם רוצים לעבוד במדינות, מה שנקרא אדומות, מדינות רפובליקניות. למה זה מאוד מאוד חשוב? כי במדינות שהחוק הוא לטובת בעל הנכס, אם יש איזו פעולה של אביקשן, של פינוי דייר, וזה קורה הרבה בארצות הברית, הרבה יותר מישראל, במקומות כמו ניו יורק, זה יכול לקחת לנו גם שנים, או הרבה מאוד חודשים, בג'קסון ופלורידה לצורך העניין, בטקסס, תוך חודש, הדייר עשה בעיות, שמים לו 15 days note, לא יוצא, עושים לו אביקשן, תוך חודש, חודשיים, גג שלושה חודשים הוא בחוץ, עם כל הדברים שלו שם הוא בחוץ, הוא צריך לצאת, ותאמינו לי שהדיירים האלה לא רוצים את הקטם הזה של אביקשן, רשום להם
ברקורד, כי אחרי זה יהיה מאוד קשה למצוא דירה. אז עוד פעם, זה שלושת הדברים שלי שאני חושב שאנחנו חייבים כדי למצוא שוק שהוא שוק מתאים. האם ניתן היום בכלל לעשות את הבר הזה? אז למי שקצת שם לב ודיברו על זה קודם, המצב בשוק היום הוא קצת לא פשוט. הנגיד התחיל לעלות הריבית בגלל האינפלציה הגדולה, מה שגרם בסופו של דבר, וכולם, כל העולם בסיפור הזה, הייתה אינפלציה של 8.6% בארצות הברית, מה שגרם לזה שהריבית על המשכנתאות היא גם מאוד גבוהה, אוקיי? מה שגרם לזה שההוצאות שלנו נהיו יותר גבוהות, אז זה מתחיל להיות קצת מסוכן. עכשיו, שוב, האם זה אפשרי? ברור שזה אפשרי. ולמה זה נהיה אפשרי? אולי אפילו יותר, כי הרבה מאוד משקיעים לא מנוסים, באמת, שעשו עבודה לא נכונה, נמצאים במצב של דיסטרס, של פחד, אז הם יהיו מוכנים למכור את הנכס ביותר זול ממה שהם היו מוכנים לפני 3 חודשים. אז מצד אחד ההוצאות גדולות, מצד שני יש דילים יותר טובים. אנחנו בסופו של דבר רוצים משהו מאוד מאוד פשוט, שההכנסות שלנו יהיו יותר גדולות מה... בדיוק, מההוצאות, זה הכל. הכנסות, הוצאות, יש לנו תזרים חיובי, ניצחנו, אוקיי? עכשיו, לי יש כמה כללי אצבע. כמו שאמרתי, אני מאוד מאוד אוהב לעשות, אני מאמין קודם כל בלעשות. אנחנו כמובן מנתחים ונכנסים לעובי הקורה, אבל קודם כל לעשות. באמת, אני אחזור ואגיד את זה, כי מי שלא עושה לא מצליח. יש לנו קורס, בקורס הראשון, מתוך 7 תלמידים, סגרו איזה 40 עסקאות, וחזרתי על המנטרה הזאת כל הזמן. מי שלא יעשה, ואורלי פה יכולה לספר את הסיפור האישי שלה, כמה היא עשתה והצליחה, מי שלא יעשה, לא יצליח. אפשר לדבר על זה שנים, ויש איזה משהו מאוד, אני לא רוצה להגיד ישראלי, אבל שלדבר וזה ואיך אני אעשה ולא עושים. אז קודם כל, באמת, לעשות. אז כמה כללי אצבע שאני משתמש בהם שהם מאוד מאוד חשובים? אחד זה 1% rule. מה זה אומר? אם נכס עולה 100,000 דולר, אני ארצה לקבל עליו לפחות $1,000 שכירות. למה אני משתמש בכלל הזה? מי שעשה חישוב קצת מהיר, זה אומר שיש לי 12% ברוטו. 12% ברוטו, אני עובר אחרי זה לכלל השני, כלל ה-50%. זה אומר, במקרה הקיצון, אחרי כל ההוצאות שאמרתי, property tax, insurance, בלטמים, vacancy, כל הסיפורים האלה, יישאר לי בערך 50% נטו מזה. 50% נטו זה $500. יכול להיות, אגב, שבשוק של היום אנחנו נרצה כללי אצבע קצת אחרים, יכול להיות שנרצה 2% rule, אוקיי? אבל גרוס, אנחנו כל הזמן מתאימים את עצמנו, אנחנו רוצים לעבוד מהר. אני רואה מאות נכסים בשבוע, אז אני רוצה קודם כל לעשות את הסקרינינג, לדעת שאני עובד מהר. אחרי זה נעבור לכלל השלישי, כלל ה-$100. מה זה אומר? שאחרי שכל ההוצאות האלה, אוקיי, שיש לנו, ונשאר לנו $500 האלה, אחרי שעשינו את השני הכללים האחרים, נשאר לנו לפחות $100. זה אומר, $500, אוקיי, פחות המשכנתא הזאת שלקחנו, השאיר לנו לפחות $100. אם נהיה במצב שאחרי ההורדה של המשכנתא אנחנו נהיה בתזרים שלילי, אנחנו לא נרצה לעשות את העסקה. והכלל האחרון והרביעי אומר כלל ה-70%, אני רוצה ללכת לבנק, להגיד לו, בנק יקר, כמה שווה הנכס? יגיד לי, הנכס שווה 100. אם אני שמתי 70, all in, זה אומר שיש לי עסקה. למה זה חשוב? לי הבנק לצורך העניין ניתן 75%, כמו שאמרתי, loan to value, כי אני אזרח אמריקאי, יכול להיות ישראלים יקבלו 65% או 60%, אז הם צריכים לשנות את הכללים שלהם בהתאם למה שהבנק ייתן. אבל אם אנחנו רוצים להגיע לתשואה האינסופית הזאת, אנחנו רוצים שהבנק ייתן לנו את כל הכסף ששמנו בעסקה. ולכן זה כלל מאוד מאוד חשוב, לקנות נכס, ועוד מעט נראה מה הדרך הכי טובה לעשות את זה, עד 70% ממה שהוא שווה. יאללה, יאללה, תזה שלו, יחכה, בלטמים. לא, לא נעים מנטה ומכל השאר. לא, אני צוחק, אז מה זה בכלל הולסלינג ומה הקשר לבר? אז ההגדרה היבשה של הולסלינג אומרת דבר מאוד מאוד פשוט. אנחנו רוצים לסגור חוזה, אוקיי, מול מוכר, ולמכור את אותו חוזה לקונה קצה, אוקיי? עכשיו, מאוד מאוד חשוב שנסגור את החוזה במחיר נמוך, למכור את הקונה קצה, במחיר קצת יותר גבוה. אני אתן לכם דוגמה שתפשיט קצת את הסיפור הזה. אנחנו בעצם עושים אופציה על חוזה מול מוכר שהוא מוטיבציה מאוד גבוהה למכור, סוגרים איתו ב-$100,000, הנכס שווה $150,000, מוכרים אותו לליאור שהוא הקונה שלנו ב-$120,000, אנחנו מרוויחים משהו שנקרא assignment fee, אוקיי? שמנו את הנכס בחוזה ב-$100,000, מכרנו לליאור ב-$120,000, אנחנו מרווחנו $20,000, ליאור הרוויח כי הנכס שווה $150,000, והמוכר הרוויח
כמו בסיפור הראשון, בדוגמה הראשונה שאמרתי לכם, משהו מאוד פשוט, זמן ונוחות. אנחנו משלמים לו במזומן, אנחנו משלמים את כל ה-closing cost, no real estate commissions, שה-real estate commission זה העמלות תיווך בארצות הברית הם 6%, אוקיי? ואנחנו יודעים לסגור מהר, אנחנו יכולים לסגור תוך שבועיים או תוך חודש, ואנחנו יודעים לעשות את כל הפעולה הזאת מהר, וזה מאוד מאוד חשוב. הזמן והנוחות הזו זה אחד הדברים הכי חשובים בארצות הברית. מה זה בטח לסול סלינג, לפחות מבחינתי? ויש הרבה חבר'ה פה, גם בקהל, שעושים אול סלינג ועושים הרבה טרנזקציות כאלה של החוזים, אני קורא לזה פליפים על החוזה, אוקיי? כי אנחנו לא נכנסים לעסקה, אנחנו מוכרים את החוזה, ויש אנשים שעושים עבודה מדהימה. בשבילי אול סלינג זה הכלי הכי הכי טוב להגיע למוכרים ישירות ולקנות מהם את הנכס הרבה מתחת למחיר השוק, אוקיי? ואז נשאלת השאלה שתמיד שואלים אותי, למה שהם ירצו למכור לך את זה מתחת למחיר השוק? אז בארצות הברית, אוקיי, בשונה גם ישראל, תחשבו, יש 360 מיליון איש. בכל רגע נתון, 5% בערך מהאוכלוסייה נמצאים במצב של דיסטרס. זה אומר שיש לה מוטיבציה מאוד גדולה למכור, אוקיי? אנחנו רוצים להגיע לאנשים האלה, ליצור איתם קשר מאוד מאוד טוב, ובסופו של דבר לתת להם את הזמן ואת הנוחות, כמו שאמרנו, אין עמלות סגירה, no real estate commissions, אנחנו משלמים במזומן ועושים את זה מהר. ברגע שאנחנו מבינים את הכלי הזה, יודעים איך לעבוד איתו, השמיים הם הגבול. אז בסופו של דבר, יש הרבה מאוד דרכים להגיע למוכרים האלה, אוקיי? הדרך שאנחנו משתמשים בחברה שלנו היא דרך שנקראת outbounding marketing. מה זאת אומרת? אנחנו פונים אליהם ישירות, אם על ידי תלפנים שיש לנו, אוקיי? פעם אני עשיתי את כל העבודה הזאת בעצמי, אני הייתי מתקשר למוכרים, אומר להם האם אתם רוצים לקרוא את הנכס, הרבה פעמים גם הייתי מקבל, לא רוצה להגיד לכם את המילים, אבל אל תתקשר אליי יותר בחיים, אוקיי? אנחנו שולחים להם אס-אמסים, אנחנו עושים משהו שנקרא driving for dollars, אוקיי? מסתובבים בשכונה, יש לנו נהגים שמאתרים נכסים ישנים, נכסים שבורים, ובסופו של דבר זה מאפשר לנו לקנות נכסים הרבה מתחת למחיר השוק. תחשבו לדוגמה, בן אדם גר בתל אביב או גר בקליפורניה, יש לו נכס בג'קסונוויל פלורידה, הוא לא יודע לנהל את הנכס, יש מצב שהנכס ריק, הוא מפסיד כל חודש פרופרטי טקס, הוא מפסיד כסף, הוא מפסיד על הביטוח, ואז אנחנו פונים אליו, כמובן עוד פעם שהשיחה צריכה להיות טובה, אוקיי? ואנחנו מציעים לו עסקה, כמובן שהוא יכול לקבל עסקה אולי יותר טובה בשוק, אבל אנחנו מציעים לו זמן ונוחות, והזמן ונוחות האלה הרבה פעמים שווה לו הרבה הרבה יותר, ואני יכול להגיד לכם באמת בשנה האחרונה קנינו נכסים ב-50, 60, 70, גם 80% יותר זול מהמחיר השוק, וזה יתאים לכולם, יכול להיות שהבן אדם הזה נמצא לפני pre-foreclosure, או שיקחו לו את הבית לאוקשן, יכול להיות שיש לו לינים על הנכס, יכול להיות אלפי סיבות, בסופו של דבר אנחנו שם כדי לעזור, אוקיי? יש win-win איתנו, עם הקונה שלנו אם יש, אנחנו בסופו של דבר חברה של buy and hold, 80% מהעסקאות שלנו אנחנו קונים לעצמנו, אבל יכלנו לעשות מה שאנחנו רוצים עם העסקה, כל מה שחשוב זה להביא את הדיל, אוקיי? ברגע שיש לנו את הדיל, אנחנו יכולים לעשות buy and hold, אנחנו יכולים לעשות hold selling, יכולים לעשות Airbnb, fix and flip, לקנות קרקע ולבנות מה שאנחנו רוצים, הדיל זה הדבר הכי חשוב בסיפור הזה. האם זה מתאים לכל אחד לבנות העסק הזה של ה-hold selling? אז לא. הרבה פעמים שואלים אותי אנשים שגם עוברים בחברות הייטק, האם אני יכול לעשות את זה שעה בשבוע? לא. תחשבו שיש לכם עסק של מסעדה שאתם רוצים לפתוח או חנות. תשקיעו שעה בשבוע, זה יעבוד? לא, זה לא יעבוד. אבל כן, 3-4 שעות ביום, אם תבנו את העסק הזה נכון, אתם יכולים ליצור לכם עסק מדהים, ששוב, בשבילי זה כלי להגיע למוכרים ישירות ולקבל את העסקה מתחת למחיר השוק, לקנות אותה ולעשות את הסיפור של הבר, אבל כל אחד יכול לעשות עם זה מה שהוא רוצה. עוד פעם, צריכים להבין, לנו יש 10 עובדים בחברה היום, רובם בפיליפינים, מרכז אמריקה, יש גם בפקיסטן. אגב, אנחנו הקמנו גם חברה של נדלן VA, שבעצם מאפשרת שירות של העובדים האלה. במקום לקבל עובדים אמריקאים ב-30 דולר בשעה, זה הרבה יותר זול שם, ואנשים לא פחות מוכשרים, אז מי שירצה יכול לפנות לליאור, הוא איש המרקטינג פה, אני רק בשביל היופי. ומה הקשר בסופו של דבר לבר? אז הבי, האות הראשונה, ביי. ה-all selling בשבילנו זה ה-B. all selling זה הדרך הכי טובה שיש היום, גם אם אתה מנוסה מאוד, גם אם אתה מתחיל, זה לא משנה. אתה רוצה להביא את העסקה, יש לך את העסקה, השמיים הם הגבול. אז איך מגיעים מ-all selling לחופש כלכלי באמצעות הבר? קודם כל אנחנו רוצים לקנות נכון, אוקיי? כמה זמן יש לי? שוט, שוט, שוט. אין, נגמר המסך, יש לי שעה.
בקיצור, אנחנו רוצים קודם כל לקנות נכון. ובאמת, זו לא קלישה. אם אנחנו קונים נכון, אוקיי? באמצעות ההולסלינג, שוב, זה הדרך הכי טובה, אבל יש עוד דרכים, מן הסתם, גם מתווכים יכולים לתת לכם עסקה מעולה. כן, תצטרכו לתת יותר שיפוץ, העסקה תהיה בשוק, אז בסופו של דבר יכול להיות שעשרת אלפים אנשים אחרים יראו את זה. בהולסלינג זה אתם מול המוכר, יכול להיות שעוד שניים, שלושה, עשרה אנשים דיברו איתו, אבל בסוף זה הקשר העשיר שלכם, וזה היכולת שלכם להביא את העסקה. אז קודם כל לקנות נכון, להעסיק נכון. כשאני אומר להעסיק נכון, אז זה גם את העובדים שיש לנו, אם זה אנשים שעושים את ה-lead generation, את ה-acquisition, את ה-disposition, transaction coordinator, כל המילים הבלה בלה אלה שמי שעושה הולסלינג מכיר, אבל צריך לדעת לעשות את זה, וצריך גם לדעת להשיג את ה-property management הנכון, את הקבלן הנכון. שוב, זה פשוט, אפשר לעשות את זה, אבל האחריות היא עלינו. האחריות היא בסופו של דבר עלינו. אם נאשים כל הזמן את ה-property manager, הוא גנב, וזה גנב, והקבלן נעלם והוא גנב, ולא נאשים את עצמנו, שם אנחנו ניפול. אז קודם כל האחריות עלינו. לא קשה לעשות את זה, לא קשה למצוא, אבל האחריות עלינו לנתח, לבדוק, לרעיין, לדבר, לטוס, להתחבק, זה עלינו, אוקיי? הדבר הבא שהוא מאוד מאוד חשוב שדיברנו עליו, לממן נכון. עכשיו תבינו, במימון בארצות הברית, שימו לב, המילה הזאת בר, אוקיי? by ria brand refinance repeat, אוקיי? חסרה איזו עוד קטנה שנקראת פייננס, כי מה זה הריפייננס? איך אנחנו יכולים לעשות ריפייננס לפני שעשינו את הפייננס? אז הפייננס הראשון, אנחנו במקרה עובדים ככה תמיד, משהו שנקרא hard money, אוקיי? אנחנו הולכים למלווה פרטי, שיכול להביא לנו את הכסף יומיים, שלושה, שבוע, שבועיים בבנק, כמו מזומן. נקבל את הכסף הזה, לצורך העניין קחו עסקה ששווה 100,000 דולר. באנו לג'ורג' או נתן אצלנו. אמרנו לו, נתן, והוא מכיר אותנו כבר, כי עשינו איתנו כמה עסקאות, בדקנו עליו שנתן הוא לג'יט, לליאור יש במקרה 96 מלווים כאלה. אמרנו, נתן, אני צריך כסף לעסקה. הוא אומר לי, סבבה גל, כך, היום הוא נותן לי 90%, פעם הוא נותן לי 80%. הוא משאבד את הנכס, הוא לא בודק כמה אתה מכניס. הוא אומר לי, כך, 80,000 דולר. אני שם 20,000 דולר, נתן שם 80,000 דולר. הריבית שם מן הסתם תהיה יותר גבוהה, קצת יותר קשה, אני אשלם ריבית יותר גבוהה באורך הזמן, יש לי גם מה שנקרא פוינטס, עוד איזה 1.5% שאני אשלם על העסקה, אז יש לי עוד קצת הוצאות, אבל שמתי 20,000 דולר, אוקיי? הנכס בסופו של דבר עלה, עשינו את כל הסיפור הזה, קנינו נכון, שיפצנו נכון, ניהלנו נכון, פתאום הנכס 200, אני בא אחרי זה לבנק מקומי אחר, או איזה לנדר פרטי אחר, אומר לי, וואלה גל, הנכס שווה 200, סבבה, כמה אתה רוצה? תן לי עכשיו, השוק קצת תנודתי, אני ארצה 65% loan to value, כי אני רוצה קצת, 60% loan to value, אני רוצה להחזיר את הכסף, אני רוצה תשואה אינסופית. איך אני מקבל תשואה אינסופית? יש לי 40 שניות. אני בסופו של דבר לוקח את הכסף חזרה, כי עשיתי את כל הפעולות האלה נכון, ומקבל תזרים מזומנים, ואני עושה את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עשינו את זה השנה 100 פעמים, עד הפעם האלף, ואז אני יכול לצאת לחופש כלכלי אמיתי, וזה המילה המשכפלים בסוף. יש לי דקה רק להראות איזו עסקה קצרה? דקה, דקה, לקח לי זמן לעשות את זה. אנחנו בדיוק בפאנל של התלמידים, אבל בוא. יא, תלמידים. אני אתאר לכם עסקה קצרה, יש הרבה עסקאות. יש לנו עסקה שם של סינגל שאני אראה לכם, יש גם עסקה של 4 פורפלקסים, יש עסקה גם של 64 יוניט. המחנה המשותף להכל זה שכל העסקאות שלנו השנה הגענו אליהם באמצעות הפעולה הזאת של ההולסלינג, אוקיי? ובאמת אנחנו לא מדעני האטום, והסיפור הוא אותו סיפור. אנחנו יכולים לתת לכם את הדוגמה הזאת של הנכס בשירוקי, סינגל פמילי, הגענו אליו באמצעות טקסטינג, אם היה לי זמן, הייתי גם מראה לכם את הטקסטים עם הבחור החמוד, שאנחנו חברים היום. האסטרטגיה שלנו, כמו שאמרנו, היא buy and hold, קנינו את זה מזומן ב-43,000 דולר, 10,000 דולר שיפוץ, מושכר ב-100,000 דולר, הלכנו לבנק, הבנק העריך את זה ב-120,000 דולר, אוקיי, אחרי 4 חודשים הלכנו, קיבלנו 75% לפי ה-120,000 דולר. כל ההוצאות שיש לנו, אוקיי, כולל ההלוואה, הם 574 דולר, מה שבעצם נותן לנו cash flow, תזרים מזומנים של, לא 8,000, אתה לא קורא, זה השותף שלי, אז יש לי בחיים. cash flow של 526 דולר. למה? כי הסחירות פחות כל ההוצאות נתנו לי 526 דולר. כמה כסף אני בעסקה? אפס. אפילו לא אפס. יש לי עוד אקסטרה של 29,000 דולר.
כי החזרתי את הכסף, בהתחלה רציתי קצת לעבוד יותר מהר, היום אגב בסביבה של הריבית היום אני רק הוציא את כל הכסף, אז אני אוריד את הלון טו ואליו שלי, אז יש לי עוד בכיס 29,000 דולר, שאני יכול לא לבזבז על פרארי, או אני לא צריך פרארי, או שאני יכול לשמור את זה לעסקה הבאה. אז חברים, תודה רבה לכולם, מדהים, מקווה מדהים, שלמדתם. תודה גל.